מה עובר עליכם? אני לא מבין אתכם. חיים פאקינג בירנבאום, מנכ"ל הצלב השמיני, הציע לנו להקליט דיסק. דיסק! אתם מבינים את זה? באולפן הכי טוב בתל אביב. יאללה, תל אביב, יא חביבי, תל אביב, שישמע. תביא לי 50,000, אני מפיק לך שני דיסקים, לא אחד. כן, והדיסק יראה כמו ההוא שעשית לרוסיה, זה 10 שקל, לא היית קונה אותו תחנה מרכזית. תזדהה, למה אתה הפקת משהו בחיים שלך? הפקתי. באמת, מה הפקת? את דודה שלך. את הכושלה עם אמא שלך. כושלים עם אמא שלך, יא קמצן, יא זבל, יא מסריח. כושלה עם אמא שלך, בסדר? קח את האטלנטיקה הזאת, חופת על התחת. אללה שלכם, בוא, אי אפשר לדבר על כלום בלהקה המחורבנת הזאת. הוא לא בא לדבר, הוא כבר החליט. מה שקרה? למה אני לא הייתי חלק מהפגישה הזאת, אפשר לדעת? זאת הייתה החלטה שלי, מה אתה רצית, שנבוא אליו נחפור לו 5 אנשים ביחד? כן. כן, כי החלטות כאלה מחליטים ביחד. ביחד! אתם רוצים להחליט החלטות לבד? אז תשקיעו את הכסף לבד. אם יש לך כל כך הרבה כסף להשקיע באלכוהול, אתה גם יכול בהחלט להשקיע בדיסק. צחי, לך תזדיין, שמה לך זין. אתה מכיר את הספר מיזיס לגבינה שלי? אז אתה כמו עכבר הקטן, חושב בקטן עם ראש קטן! עכשיו זין שאני שם את הכסף!